היי, ערב טוב. תודה רבה, אורי, על הערב הזה. קצת סוריאליסטי ככה, כולם חגגים בפנים. אנחנו מדברים דברים עצובים על החלונות הריקים פה. אבל בסדר, אסור לשתוק. אסור לשתוק, אז נדבר, וסליחה שאני מקריאה מהטלפון, זה ממש... כאילו טוב, לפחות זה כמו הילדים, ילדים עושים כל דרך הטלפון. אני אקרא שני שירים לעזה, שאחד נכתב ממש בימים האחרונים, והקודם נכתב בעופרת יצוקה, ושניהם עוד לא הדפסתי אותם, אז הם פשוט עוד בטלפון. זה ממש מהימים האחרונים, זה נקרא הזכות לשלמות הגוף, וזה לקוח מתוך, הכותרת לקוחה מתוך העתירה של עדאלה ואלמיזאן לבג"ץ להורות לצה"ל לחדול משימוש באש חיה כנגד המפגינים בעזה, ויש עוד ציטוטים בשיר מתוך העתירה הזאת, ואני רוצה גם להקריא את המוטו שזה גם ציטוט מטקסט של גדעון לוי שנקרא אוטם שריר הלב של ישראל, שפרסם את זה בשמיני לאפריל. והוא כותב ככה: כשכל השנינות וההתבשמות העצמית הזאת סבבו ברשתות, הסתובבו 20,000 עזתים נואשים במרחבי החול שליד הגדר שקולט אותם, וניסו לזעוק לעזרה. לבושים בלויי סחבות, רובם המכריע צעירים, 65% מהם מובטלים, נושמים את עשן הצמיגים השחור ויודעים שעברם, ההווה שלהם ועתידם שחורים עוד יותר. היו שיחזיקו בידיהם את הפיתוח האחרון של תעשיית הנשק של עזה, מראות, מראות אמבטיה ומראות חדר שינה שאמורות לסנבר את עיני החיילים שצלפו בהם. מראות משעשעים כאלו כבר לא נראו כאן מזמן. 1,350 בני אדם נפצעו, 293 מהם מאש חיה, כ-20 מהם באורח אנוש עד קשה. 9 גופות נמנו עד הבוקר. כמובן שמאז נמנו עוד גופות. אז הזכות לשלמות הגוף. במסך הקטן קטן של הנייד, המילים בכל זאת ברורות מכדי להעמיד פנים שהכל על מקומו בשלום, תלת ממדי ובצבעים לא מוגזמים. אם הייתם נוגעים בשערה משערות ראשה, נורא מזה קשה לי לדמיין, שלא יחנק, שלא יחנוק, אפצע בציפורניים. 2,882 פצועים, 523 מהם ילדים, 1,607 נפגעו מירי חי, 94% מההרוגים נורו בפלג גוף עליון. ובפירוט כל המילים שאת יודעת להגיד כבר, ראש, פנים, גב, חזה ובטן. על הלחי את עושה טובה, טובה לאימא, ובבטן נוגעת לי בפוקיק. המדיניות דנן רואה בגופו של האדם כשלעצמו אובייקט מופקר, שלא תדעי אף פעם, יולי, שיש מי שרוצים לראות בנערה בפיקת הברך, במה שמכונה בלשון רכה תחמושת מתרחבת. יש מי שחיוך עולה על פניהם למראה קטועי רגליים, שצוהלים על כל פגיעה בראש, על ריסוק האיברים הפנימיים של אלה שעומדים עם מראות אמבטיה ומראות חדר שינה. ובאמת אין נורא מהמראה אם היו כאן מביטים. וברגעים כאלה האהבה היא הזיה, אבל את כאן, ואת צוחקת ורוקדת משמחה בגוף הזהוב המתארך שלך והשלם והיפה מכל יפה. ואין ברירה אלא להחליף תדר, להאמין בעולם שלך, בעולם הקטן שלנו כאן. להאמין שהוא קיים, שזה בצד זה מתקיימים עולם הזוועה ועולם האהבה, וזה בזה לא נוגע. אני אוותר על השיר השני. תודה.